מועד גותון דף דלן, אנחנו מתחילים אחרי שליש העמוד. <coughs> בנקודתיים, ראינו במשנה, אבל למרות שמותר להשקות שדה בית השלכין שהיא צריכה וצמאה למים, ויש שם הפסד אם לא ישקו אותה, לא ממי הגשמים וממי הקילון. זה אסור. אז בשלם ממי קילון, מי קילון זה מים שנמצאים במקום מאוד עמוק, אז היא כטרחה יתרה, לשאוב את המים, אלא מי גשמים, מה היא טרחה? היא אמר רבי אלוהי לא, אמר רבי יוחנן גזירה מי גשמים אטומי קילון כאן בדברי רבי יוחנן האלו יש גזירה גדולה למרות שבמי גשמים מעין טרחה גוזרים זה אטו זה רב אשי אמר מי גשמים גופה היו לידי מי קילון אטו המי גשמים עצמם אם הם לא יתמלאו למעלה אז הוא שואף ממקום עמוק אז גם יש בהם טרחה יוצא שרב אשי לא מזכים לגזירה של רבי יוחנן וקומיף לגבי לרב זיירה ואמר רבי זיירה אמר רבי ברבי ברב, אמר, אמר שמואל נערות המושכים מים מן האגמים, שזה אגמים של מי גשמים, מותר להשקות מהם בחולוי של מועד. זאת אומרת שרב זעירה לא סובר את הגזרה אטומי גשמים שיכולים להתרוקן. מר, היינו רב אשי, אית לידי רב זעירה, ומר רבי יוחנן, אשר לא אית לידי רב זעירה. גופי אמר רב זרע, אמר רב ירמיה בריר, אמר רב בריר, מי אמר שמואל? נערות המושכים מים מן האגמים, מותר להשקות מהם בחולי של מועד. אז הקשה לו, אייטבר רב ירמיה לרב זרע. אמרנו במשנה, אבל לא ממימי גשמים ולא ממימי קילון. אמר לו, ירמיה הברי, אנא אגמים דבבל, קמאיה דלא פס דמו. אז אין מה לגזור בהם. תונו רבונו לפסיקות והברכות, שניהם שמכנסים בהם מי גשמים. ברכות זה ברכה יותר מסודרת ופסיקות לא. שנתמלאו מים ערב יום טוב, אסור להשקות מהם בחולי של מועד, לא משקים ממי גשמים שמה הם יגמרו. ואם הייתה אמת המים עוברת ביניהם, מותר כי גם אם הם יגמרו, הוא ישקה מאמת המים. אמר רב פופה והוא שרובה של אותה שדה יכולה לשתות שותה מאותה אמת המים. אז אין חשש, אבל אם לא, שמה יביא מים ממקום אחר? רבשי אמר, אף על פי שאין רובה של אותה שדה שותה, כיוון דקומה שחבטיה יש זרם. מימר אמר, אילו, שתי על אחד יומה, אם לא נספיק להשקות את, את השדה ביום אחד, תשתה לטרי ותלת היום. טוב, עכשיו אנחנו עוסקים בשתי טרסו. היו שני מפלסים. במפלס העליון הייתה שדה בית השלכים, והיה שם גם מעיין שמשקה את השדה. ומשם המים מטפטפים ויורדים למפלס התחתו, ומתקבצים שם באיזה בריכה. והיא משקה את המפלס התחתון, את שדה בית השלכים שיש שם. אז טונו רבונו, ברכה שנוטפת מים משדה בית השלכים זו, מותר להשקות ממנה שדה בית השלכים אחרת. שאת שאתה מרא אבילה דה פסקה, אולי הברכה תתרוקן. אמר הבירמיה, מדובר שעדיין היא מטפטפת, מטפטפים אליה מים מהמפלס העליון. אמר הבעיה אבל בתנאי שלא פסק, והוא שלא פסק מעיין ראשון. היינו, המעיין שנמצא במפלס העליון, שהוא המקור לכל המים כאן. טניה רב שמעון במנסיה אומר, שתי ערוגות זו למעלה מזו לא ידלה מן התחתונה וישקה את העליונה. זה טרחה שסור בכל המועד. יתר על כן, אמר רב לא זו ברב שמעון, אפילו ערוגה אחת, חציה נמוך וחציה גבוה, לא ידלה ממקום נמוך וישקה למקום גבוה. זה טרחה. תאמר רבונו, מדלין לירקות כדי לאוכלן. אז הגמרא עכשיו מבינה, מה פירוש מדלין לירקות? שמותר לשאוב מים לצורך הירקות כדי שיורה לו מה לכתוב ולאכול ואם בשביל אותן ולהשביח אותן זה אסור. מספרת הגמרא רבי הנה ורבי תוספויה אבו כעז לברוכה חזו להו גברי לה וקודה לי דב הוא היה שואב מים בחולה דמועדה להשקות את הגינה של הירקות אמר לו רבי תוספויה לרבי הנה אלי סימר לשמתי צריך לנדות אותו הוא עושה שלא קדים אמר לו למה? הרי ואותן יא מדלין לירקות כדי לא אוכלן שמותר להשקות מים, אמר לו מה פתאום, מי סברת שהפירוש בברית הזה, מים מדלין, מדלין מאיה? לא, מים מדלין זה לשון דילול, של לופה, הוא בא לשלוף ירקות מבין הירקות כדי לאכול אותם, כדי... שזה הכוונה, אם הוא מדלה בשביל לאכול מותר, בשביל להשביח את האחרים, עשו, איפה מצינו דוגמה לזה? במסכת פאה, כנתנן, המידל בגפנים, הוא מדלל את האשכולות, כשם שהוא מידל בשלו, כך ומידל בשל עניים, דברי רב יהודה. מותר גם לדלל את האשכולות שהם יהיו שייכים לעניים כפאה, כפרת. רבי מאיר אומר, לא, בשלו רשאי, ולא רשאי בשל עניים. טוב, אמר לי, איך אתה מפרש ככה בברייתא? ואותניה מפורש ברייתא אחרת, מדליל מים לירקות כדי לאוכלן. מפורש שמדובר במים. אמר לו, איתניה, תניה, אתה צודק, והאיש הזה עושה קדים. אמרנו במשנה אין עושים עוגיות לגפנים, מהי יהיו עוגיות? אמר רבי יהודה בנקי, בנקי זה החפירה הרגולה הזאת שסביב העץ, כדי ששמים שם המים. תניה אחי אילו אין עוגיות, בדידין שבעיקרי זיתי ושבעיקרי גפנים. זאת אומרת, איני, ורב יהודה שר אלה בני בר ציטאי, זה שם של איזה מקום, למעבד בנקי לכרמיון בכל המועד, ולא קשיא, עוב אחד את... אתם את צריכים לעשות מחדש עוגה לגפנים, זה אסור. או בעתיק, כי רק לסדר את זה מחדש, זה מותר. רבי אלעוזר בן עזריה אומר, אין עושים את העמה, אסור לחפור עמיו, לא במועד ולא בשביז. משלמה מועד, אני מבין למה לא משום דקות טרחת, זה טרחה שאסורה במועד, אלא שביעית שבית מיתמה, למה לא? פליגו בהרם, זה יראה ורבה בבמהמות. חלאמה מפני שנראה כעודם, לצורך הקרקע. וחלאמה מפני שמכשיר אגפיה לזריעה, כשהוא עושה תעלה, הוא מוציא את האדמה ואת האפר ושם בצידי התעלה. זה נראה שהוא מכשיר את המקום לקרקע רפואיה לזריעה. מהי בעינייו? היכה בעינייו וקהתו מאיה בתריי. תוך כדי שהוא חופר מגיעים מים. מנדה אמר מפני שמכשיר אגפיה לזריעה היכה את החשש. או מנדה אמר מפני שנראה כעודר ליכה. שואלת המראה עולה מנדה מפני שנראה כעודר להיחוש, מפני שמכשיר אגפיה לזריעה. למה הוא לא חושש? אלא הגמרא מתחרטת ואומרת אי כבעיני ודקושקיל מיני <coughs> מוציא עפר ושדה לבריי. הוא משליך את זה רחוק, לא ממש באגפיה. למען דמה מפני שמכשיר מכשיר אגפיה לזריעה ליקה? הוא לא מכשיר אגפיה. למען דמה מפני שנראה כעודר איקה אז הגמרא עכשיו שואלת הפוך. ולמען דמה מפני שמכשיר אגפיה לזריעה ליכוש במקרה כזה מפני שנראה כעודר? עונה הגמרא עודר נאמה כי קשה כאילו בדכתי מלאך לי. בדרך כלל אדם שעודר בשביל התעלה לחפור כאן, אז הוא שם את האפר במקום, הוא לא משליך אותו למרחק. סימן שהוא עושה את זה בשביל תעלת מים. ולכן מותר. טוב. המימה הוא מתנה לה מפני שנראה כעודר, ככה הוא סבר שזה הטעם בדברי רב לאוזור בן עזריה. ומכוח זה קשה לידי רב לאוזור בן עזריה, די רב בן עזריה. מה הוא שואל? ומי אמר רבי אלעזר בן עזריה אצלנו? כל שנראה כעודר אסור בשמיטה. ורמינו, משנה במסכת שבית. עושה אדם את זבלו אוצר. הכבשים שלו, הבהמות שלו עשו הרבה זבל, והוא רוצה לאסוף את זה, לכנס את זה למקום אחד. רב מאיר עושר? כי הוא נראה כמו מזבל את השדה. עד שיעמיק שלושה טפחים, או עד שיגביה שלושה טפחים, ואז יהיה ניכר שזה לא חלק מהשדה. היה לו דבר מועט? אבל אם היה כבר שם קצת זבל, מוסיף עליו והולך. רבי אלעזר בן עזריה גם פה עושר. עד שיעמיק שלושה או עד שיגביה שלושה, או עד שייתן על הסלע, שהוא לא נראה מזבל שדה. נו, שואלת הגמרא, אבל סוף סוף, איך רבלוזר בן עזריה מתיר להעמיק שלושה? הוא נראה כעודר בשביעית. רב זריה ורב אבו אמר מל תרצו. חד אמר, כגון שהעמיק כבר לפני שמיטה. חד אמר, כיוון שיש פה קצת זבל, על הרצפה, זיו לא מוכיח עליו שהוא בא לעשות מקום אוצר לזבל ולא בשביל לעדור את הקרקע. אמרנו במשנה מתקנים את המקולקלת במועד. אם הייתה אמת המים מקולקלת מותר לתקן, מה היא מקולקלת? אמר אבאבה שאם הייתה במקור שישה טפחים ועכשיו היא נסתמה והיא עמוקה טפח אז בחזרה מעמידה על שישה טפחים. או באה עכשיו הגמרא ונותנת כמה דיוקים פשיטה, אם עכשיו היא רק חצי טפח, והוא רוצה להחזיר אותה לשלושה טפחים, כיוון זה לא עבר מאיה, זה לא נקרא עמת המים, לא כלום וזה אסור. וגם הפוך, אם הוא בא עכשיו, היא רק עמוקה טפחיים, והוא רוצה להחזיר אותה לשנים עשר, גם ודאי אסור. וכותרך טרחה יתרה, לא. מה אנחנו מסתפקים? שעכשיו היא עמוקה טפחיים, והוא רוצה להרמיק אותה לשבעה, מה הוא? האם נגיד כמו מטפח לשישה, אחרי חמישה קום מעמיק ואחרי חמישה קום מעמיק, ולכן עוד דילמה כיוון דהי כטפח את תרא שלא חייבים אותו, אז היא כטרחת פי, ונעשור, נשארת הגמרא בתיקו. אבאי שרע הוא התיר לבני בר המדח לשכוף הנהר, לשכוף הכוונה היו בנהר כל מיני ענפים של אילנות, שהפריעו לזרם לחתוך את האילנות האלה. רבי רמיה שרע לו לבני סחוטה, למיכר נהר את תמימה. לח... לכרות את הנהר שנסתם. רב אשי שר אלוהו לבני מטה מחסה עליה, כדוכה נהר בורניץ. היה שם הנהר שקראו לו בורניץ, והוא התיר להם לעשות שם איזה קדיחה בתוך איזה אבן שהייתה שם במרכז הנהר, איזה סרטון שעלה שם. אמר, כיוון דשתו מיני רבים, כרבים דמי, ותנן במשנה, עושים כל צורכי רבים. אז לכן בכל המועד אפשר טרחה לצורך הרבים. עד כאן דף דלת